שלום, אנחנו עם דוקטור זיוה שגיא, מומחית להפרעות קשב וריכוז. בוקר טוב. שלום שי, מה שלומך? תודה רבה. אנחנו שם, אני חושב שאני רוצה לראות ככה איזה סוגיה שאני חושב שהיא קצת מורכבת, וזה השפעה או השימוש התדיר יותר בסמים על ידי הסובלים מהפרעות קשב וריכוז. ולמה אני מתכוון? התרופה שהם נהוג לתת להפרעות קשב וריכוז, יש מגוון ונגזרות שונות שלה, אבל זה רטלין, שיש לו איזושהי קורלציה כימית לסמים אובייקטיביים, כלומר זה עניין של כמויות, של מינונים, אבל המנגנון הפיזיולוגי שעל פיו הם פועלים, יש בו דמיון. עכשיו, אני יודע שהסיבה שלרוב נוטלים, לוקחים סמים או שלוקחים רטלין, זה באמת בשביל להרגיע ככה את הגוף. אז השאלה הראשונה שאני אשאל אותך ואחרי זה אני אגיע אולי לשאלה יותר פרובוקטיבית, זה באמת מה אחוז השימוש או נגיד בסאבסטנס אביוס או בסמים, באלכוהול, בקרב הסובלים מהפרעות קשב וריכוז. הסטטיסטיקה מדברת על זה שבערך 56% מהמתבגרים שלא טופלו, מתבגרים הפרעת קשב וריכוז שלא טופלו, הם מתמכרים לסמים ולאלכוהול. 56%. כלומר, בוא ניקח את זה רגע צעד אחורה ואני אגיד בוא דבר כזה. הפרוגנוזה אומרת שילדים שסובלים מהפרעת קשב וריכוז, הם בדרך כלל סובלים מתפקודים לימודיים וחברתיים ודימוי עצמי נמוך. עלולים לסבול. אם הם מטופלים, זה נשאר בזה. אם הם לא מטופלים, בגיל ההתבגרות, הם גם יסבלו מתפקודים אקדמיים, מבעיות חברתיות, מתימוי עצמי נמוך, נטייה לשימוש בסמים או התמכרויות בסמים ונטייה לפשיעה. זאת אומרת, ככל שהשנים עוברות ואנשים לא מטופלים, הלקויות והקשיים והקושי התפקודי רק הולך וגדל. מה קורה? למה מי שלא מטופל נמצא בסיכון לשימוש בסמים או התמכרות לסמים? למושג הזה קוראים ריפוי טבעי או תרופה טבעית. סלף מדיקיישן. מה קורה? במוח יש, באזור של המוח יש, בעונת המצח יש חוסר בתפקוד, יש חוסר בתפעול. יש אזורים שבהם עונת המצח לא פועלת, ואז מבחינה נוירולוגית יש תחושה שכאילו אין מספיק חמצן, אין זרימה דם, ויש איזשהו צורך להפעיל את המוח. כשיש צורך להפעיל את המוח, ריטלין עושה את העבודה הזאת, אבל אם לא לוקחים ריטלין, יש חומרים שהם עושים בדיוק את אותו הפעולה של הריטלין, ואנשים שלא מטופלים בתרופתית מחפשים את הריפוי, את התרופה העצמית הזאת, ומגיעים לסיגריות. למשל, אני מניחה שלא ידעת, שניקוטין עושה את הפעולה של הריטלין למשך 10 עד 20 דקות. באמת? כן. אוקיי. למשל, אלכוהול יכול להיות... מה אתה אומר? קפאין. סליחה שאני לא שומעת אותך, אולי נעשה את ה... קפאין. נכון, קפאין, נכון, קפאין וניקוטין, ואלכוהול שעושה את הפעולה של הריטלין, וגם סמי מרץ בעיקר קוקאין. עכשיו, אנשים שיש להם הפרעת קשב וריכוז, שמחפשים את הדבר הזה שיפעיל את המוח שלהם, מחפשים את הדבר הזה שייתן מענה למצוקה המוחית שלהם, הם מגיעים, הם מוצאים את הסיגרות, ילדים בגיל... הרבה יותר, ילדים הפרעת קשב וריכוז מתחילים לעשן בגיל הרבה יותר צעיר מאשר ילדים ללא הפרעת קשב וריכוז, ומעשנים פי שניים סיגרית יותר מאשר מתבגרים ללא הפרעת קשב וריכוז. זה בגלל החיפוש הזה אחר המענה הנוירולוגי. אוקיי, מה שקורה, דיברנו על העניין הזה. אני שואל אותך כי יש, מה שאני רוצה לדעת, הרי הטיפול ברטלין למשל בניגוד לטיפול בחרדה, או בטיפול בדיכאון, שזה טיפולים שבסופו של דבר הם ממושכים, כלומר אתה לוקח להם זמן להיטען, אם אפשר להגדיר זאת ככה, אבל בסופו של דבר אתה חווה אותם לאורך כל שעות היום, הטיפול ברטלין הוא מוגבל בזמן, מה גם שהוא מעורר, ולכן לא ניתן, כלומר זה לא יכול להיות מצב שמהרגע שאתה קם עד הרגע שאתה ישן, אתה תחת ההשפעה של רטלין או נגזרותיו. אז מה שאני שואל אותך, מה אתה עושה בשעות ביניים הללו? זה תלוי. יש ריטלין שמשך ההשפעה שלו הוא ל-12 שעות, למשל קונצרטה. אז רוב שעות העירות, מי שיש לו הפרעת קשב וריכוז, הוא נמצא תחת השפעת הריטלין ויש לו יכולת תפקודית שהיא יותר טובה. אני למשל נוטלת קונצרטה.
יש כאלה שנוטלים ריטלין רגיל, ריטלין של 10 מיליגרם, שמשך ההשפעה שלו זה 4 שעות, ואז על פי המלצת רופא נותנים את הריטלין במשך כמה פעמים ביום. כל 4 שעות הם נוטלים את הריטלין, ואז משך ההשפעה יותר גדול. יש כאלה שלוקחים רק לשעות שהם ממש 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 צריכים, הם צריכים את זה לזמן התפקודים האקדמיים, אז הם לוקחים את זה ממוקד למספר השעות, ואז זה משפיע. אבל כשיש להם חוויות של הצלחה, הם כבר לא צריכים לחפש את החוויות האלה, או את ה... הם לא מחפשים את זה במקום אחר, הם לא צריכים לחפש את זה בסמים, או כי יש להם את הריטלין שנותן מענה. הבנתי. אוקיי, אז מה שאני מבין ממך זה בסופו של דבר שההתמכרות לסמים או למרכיבים כימיים, המקורות שלהם מאוד מאוד רגשיים, כלומר, וברגע שאתה איכשהו מגיע לאיזשהו איקוליבריום, ככה בהתמודדות טובה יותר עם החיים שלך וגם הרווחה האישית שלך עולה, אז הצורך שלך בהם גם בשעות שאתה לא תחת טיפול של רטלין הוא פחות. נכון, וזה לאו דווקא רגשי, זה פיזיולוגי, כי אם יש זרימת דם פחותה לעונת המצח, אז האדם שיש לו, שלא מטופל, יש לו איזשהו צורך ממש פיזיולוגי כדי לייצר את הפעילות של המצח, והוא מחפש את זה בתחליפים אם הוא לא מטופל בריטלין למשל. אבל, אבל, אבל לכך נוסף בעצם המרכיב הרגשי של איך שהוא מוסר, אז התלות בעצם בחומרים הכימיים הוא פחותה יותר, ואז אפשר אולי להתמודד למשך כמה שעות ביום. נכון. יש לזה גורם רגשי גם לא פחות, לא מבוטל. תודה. יופי, תודה.